ובוקר טוב לנוגה ישראלי, מטפלת זוגית ומשפחתית מוסמכת. היום אנחנו מדברות על האני. מהו למעשה מסר האני? אנחנו מדברות על מסר האני שנמצא בתוך שפה שלמה, שאנחנו מנסים ללמוד אותה וללמד אותה, ואנחנו מאוד אופטימיים כי זאת שפה שאפשר ללמוד, וזאת שפה שלמעשה עוסקת בלהפוך מריבה לדיאלוג שהוא יותר בונה. אם דיברנו בפגישה קודמת על זה שבתוך הדפוס הרגיל של המריבות שלנו, שהוא בלתי נמנע וכל הזמן חוזר, אנחנו יכולים למצוא נקודה ולשבור הצידה ולעשות חשבון עם עצמי מה קורה פה ולעצור את השטף של האשמות. אחר כך אנחנו מדברים על לקחת פסק זמן, להירגע, לתת לבן הזוג שלי להירגע. הוא נרגע בזמן אחר ממני. אנחנו עכשיו מדברים על השלב השלישי של מה לעשות במריבה. כשאני כבר יותר רגועה, ואחרי שדיברתי עם עצמי מה קורה לי, ממה נפגעתי, מה קשה לי, מה קשה אולי לא, אני הולכת לקראת דיאלוג. והדיאלוג הוא דיאלוג שנבנה במסר אני, בשפת אני. מה זה אומר? זה אומר... איך זה באמת בא לידי ביטוי, בדיאלוג הזוגי? נכון. אני יוזמת, או אני, או בן זוגי, זה לא חשוב. אנחנו צריכים להגיע בסוף המריבה, ובסוף הכעס שאחרי המריבה, והנתק שנוצר, צריכים להגיע מחדש לדיאלוג, ולהתעקש על הדיאלוג. והדיאלוג אמור לא לטשטש ולא לייפות את באמת הנושא שרבנו סביבו. אבל לא להריב אותו עוד פעם, אלא לדבר אותו. איך לדבר אותו? וזאת שפת האני. אני יכולה להתחיל לומר ממה אני נפגעתי, מה אני מרגישה, מה היה קשה לי, למה כל כך התעצבנתי, כי הרגשתי דחויה, כי באת בערב ואתה הולך למחשב, ואז אני מרגישה שאני נשארת מאחור, שאני לא מספיק מעניינת, אולי הפסקת לאהוב אותי, מה קורה לנו, מזמן לא בילינו ביחד וכו' וכו'. אבל הדגש בדיבור, אחרי שכבר רבנו, אחרי שכבר נרגעתי, הוא על מה אני מרגישה. לעומת האשמות. אני לא אומרת, אתה תמיד אגואיסט, זה תמיד קורה לך, אתה תמיד לא רואה אותי ממטר, אתה בא ואתה הולך ואיפה אני? זה דיבור מאוד אחר. זה דיבור של... זה הטון הוא מאוד אחר. הגישה היא מאוד אחרת. אז מה בעצם הטעויות שעושים? שלא מודעים לאני הזה שאת אומרת? שלא מודעים לחלק שלי ולפגיעות שלי, וישר שמים את האשמות על האישיות שלך. אתה תמיד כזה, אז יש מלכודות שצריך להימנע מהן? זה המלכודות. המלכודות הן לא להמשיך בצורה אוטומטית את המריבה, לעצור, להירגע, זה כבר שובר את האוטומט, לחשוב מה אני רוצה, ממה באמת נפגעתי, ולבוא אחרי איזשהו פרק זמן של הירגעות, לדבר את מה נפגעתי, לדבר את הדבר, ולשים את המוקד עליי, ולא על האישיות שלך. ממה אני פגועה, מה אני רוצה, מה הייתי מבקשת, כאשר אתה כמובן בתוך ההקשר, כשאתה מתנהג ככה וככה. ואני לא אומרת כשאתה תמיד אגואיסט, כשאתה בא בערב ולא אומר לי, או לא מדבר איתי, או אומר לי שלום, נותן לי נשיקה, נכנס למיילים, פותח את המיילים, הולך למחשב, הולך אני לא יודעת למה. לא רואה אותך. לא רואה. אז אני לא אומרת, אתה אגואיסט, אתה לא רואה אותי, אתה תמיד מתנהג ככה, מה קורה? אני אומרת, אני פגועה, אני מרגישה, רק כשאתה מתנהג ככה. כשאני שמה דגש עליי מול התנהגות ממוקדת מאוד, ספציפית מאוד שלך, אפשר להתייחס לזה אחרת. אז את אומרת להתמקד באני. נכון, אני אומרת להתנקד ברגשות שלי, בתחושות שלי. מה הדרך הנכונה לפתח מודעות אם כך? אני חושבת א' שזה עמל חיים, זה עניין יומיומי, זאת אומרת זה משהו שאתה עושה כל הזמן. אבל השפה הזאת, אנחנו דנים כבר, זאת גישה שנייה שאנחנו דנים באיך לריב אחרת. לא לריב אי אפשר, אבל איך לריב יותר חכם, שזה יקדם את הזוגיות שלנו, בלי לטשטש ולייפות את התכנים שבאמת כואבים. אז זאת דרך שאני יכול לעצור, להסתכל, לחשוב וללמוד אותה. בהתחלה זה בא בצורה מלאכותית. אבל איך אומרים, מתוך שלא לשמה, יוצא לשמה. בסוף אני לומדת לדבר אחרת. אני לומדת כאילו לבלוע, להתאפק את כל האשמות שאני רגילה באופן אוטומטי לצרוח עליך ולהאשים אותך, ואז אתה נבלם ואתה נעצר ואין דיבור טוב. דיבור טוב יכול להיות כשאני באה מאיזושהי עמדה שאני מבינה את הפגיעות שלי, שאני אומרת אותה, ושאני ממקדת עליך את ההתנהגות שלך. התנהגות אפשר לשנות, אישיות יותר קשה. אם אני מאשימה אותך, את כולך, אתה נבלם, אתה נעלם. זה לא אתה, אני מרגישה כשאתה מתנהג כך וכך. בוא נראה איך אפשר אחרת. שם אפשר להגיע, בדיבור כזה אפשר להגיע לאיזשהו קוד שהוא הרבה יותר מוסכם. וזה לא כל כך קשה, זה לא בשמיים, זה לא מיסטי. אפשר להגיע לקוד, את יודעת מה? נורא חשוב לך, גם לי נורא חשוב. למשל, דוגמה, גם לי נורא חשוב בערב לבוא ולא מיד להיות איתך. לקחת חצי שעה לעצמי. אוקיי,
אז יופי, אז אין את האשמות. אז אני יודעת, שנינו יודעים, שאתה לוקח פסק זמן לעצמך, אחר כך אנחנו חוזרים, אנחנו ביחד, לא צריכים לריב על זה כל פעם מחדש. אפשר להגיע לקודים, להסכמות הרבה יותר בוגרות. ננסה ליישם את זה, נוגה, תודה רבה. וואו.